להמשך הפינה התיירותית, ליד המיקרופון, אנדרית ציטרון. תייר ברומניה? היום נגיע לטרנסילבניה, למחוזות ברשו וסיביר, לכמה מהכנסיות המבוצרות העתיקות והיפות ביותר. בכנסיות אלה, שנמצאות במרכזו של טבע יוצא מן הכלל, עדיין עורכים טקסים ומגוון אירועי תרבות. מסלולי התיירות הכוללים ביקור באתרים אלה, יבטיחו לכם מסע באגדות ובהיסטוריה העשירה של המקום. נעצור ראשית בהרמן. או חונשפריך בניב הסקסוני הטרנסילבני, בתרגום הר הדבש. זהו כפר קטן ושקט, הממוקם במרכז רומניה, במרחק של כעשרה קיומטרים מברשוב. האטרקציה המעניינת ביותר כאן היא הכנסייה המבוצרת במרכז העיר, מבצר אמיתי, שמור היטב, שנבנה במאה ה-12. אפשר לראות מרחוק את המגדל הראשי של הכנסייה, הוא מוקף בארבעה מגדלים אחרים. אין זהו מראה נפוץ בקרב הכנסיות בכפרים, ונוכחותם של המגדלים מסמלת את הזכות למתן עונש מוות ביישוב המ� תופעה מאוד נדירה ביישובים קטנים. לאחר מכן ניתן לראות את החומות המסיביים ואת חפיר המים אשר תחילה הקיפו לחלוטין את המבצר מעין צורת הגנה בימי הביניים. העיקרים לא עברו הכשרה צבאית והסתמכו בעיקר על מבנה המבצר עצמו, מסביר דן איליקה פופסקו, עוצר מבצר הרמן. היו להם ארבעה שערים עד לכניסה לחצר. מהחצר אפשר לראות את הכנסייה המסיבית עם בתים עבור תושבי הקהילה, דבר יוצא דופן בארץ בורסאי. אלה נבנו על ידי הכנסייה. למרבה הצער, נשתמרו הבתים הדרומיים בלבד. כיום, אלה הוסבו למוזיאונים. מוזיאונים חלק מהלבוש העממי הסקסוני הטרנסילבני, ובית ספר ישן, שבו, עבור דוברי גרמנית, מעניין לשמוע את הניב המדובר כאן. אנו מציעים למבקרים הדרכה בשפות רומנית, גרמנית או אנגלית. יש לנו גם מדריך אינפורמטיבי, המכיל תיאור של המבצר ושל פריטי המוזיאון במספר שפות רומנית, גרמנית, איטלקית, ספרדית, צרפתית ועברית. הגרסאות בפולנית ורוסית כרגע בהכנה. אנו מנסים לכסות כמה שיותר. עוד במחוז ברשוב, באחד מהמדרונות הצפוניים של הר קודלי לפני יותר מ-800 שנים, האבירים התאוטונים הקימו מצודה. המבזר השחור כפי שכונה, הוסב לאחר מכן למבצר איכרים. זה התרחש ב-1432. כיום, כל התיירים מתפעלים מהחומות המרשימים. גובהם בין 8 ל-10 מטרים, ועובים 2 מטרים. בכנסייה המבוצרת בקודליה תוכלו להכיר את איליאנה ניקה. היא מתנדבת כבר 5 שנים, ומארחת את המבקרים העוצרים לראות את המונומנט. הכנסייה מתוארכת מחציה השני של המאה ה-13. הייתה זו כנסייה קתולית תחילה, ונבנה חלקה האחורי בלבד. לכן, בכניסה, מוזר לראות שני סגנונות שונים, באותה הכנסייה. החלק האחורי נבנה בסגנון רומנסקי, החלק הקדמי בסגנון גותי. החלק הגותי נבנה במאה ה-15, יחד עם חומות ההגנה, כאשר הוצבה כמו כן מכנסייה קתולית, לכנסייה אבנגלית. התקרה היא נקודת האטרקציה של הכנסייה המבוצרת, לדבריה של מדריכת התיירות אילנה ניקה. בנוסף, בכנסייה המבוצרת תוכלו לראות גם תערוכת ציורים ייחודית. התקרה היא ייחודית, היא מורכבת מ-252 קסטות, כשבכל אחת ייצוג אחר של מרטין לותר. כולן שונות, הציור הוא שונה. ישנן תקרות קסטות נוספות, אך לא כזאת. היא נוצרה במאה ה-18 על ידי צייר בשם יוהנס שטולץ. אוסף הציורים שייך לאדם שצייר מחדש במאה ה-20 את הכנסייה כולה. מדובר בצייר מקומי שחי בתקופה 1886 עד 1980. מעניין שהוא תפס את כל הרגעים ההיסטוריים החשובים ביותר, אפשר לראות זאת בבירור רב בציוריו. יש לו ציורים עם נשים בשדה, האותות לבוש עממי ובגדי עיקרים בנוסף, תוכלו לראות על ידם ציור עם נשים בשדה בתקופת הקומוניזם. כאשר האופנה השתנתה לגמרי. היו תארים שראו את התערוכה, וכשראו את השם, אמרו ששמעו על הצייר שלנו בווינה. במהלך חייו הוא צייר יותר מאלפיים ציורים. מערבה יותר, נגיע למחוז סיביו, לצ'יסנדיה. העיר מוכרת בזכות הכנסייה המבוצרת שבמרכזה, המוקדשת לקדושה ולפורגה. היא הוקמה על ידי הסקסונים הטרנסילבנים לפני 800 שנים, ובתקופת ימי הביניים כונתה בשם הלטאו, והייתה ידועה בזכות בתי המלאכה שלה להכנת מגלים, חרמשים, ובמיוחד פוסטב, מעין אריג צמר עבה. התארים שמגיעים לצ'יסנדיה, לבטח יוכלו להבחין במגדל הכנסייה האבנגלית המבוצרת שבמרכז העיר. כפי שכונה על ידי המקומיים, היה חידוש אמיתי בימי הביניים. היה זה מגדל השעון הראשון בטרנסילבניה, והמגדל הראשון מזרחית לווינה שהותקן בו כלי ברק. בל יואן הוא עוצר הכנסייה המבוצרת בצ'יפנדיה. יש לי קונסטריטה לג'פוטוסקולו טריס פרזצ'ן, יש לי רומאנה בזיליקה. היא נבנתה בתחילת המאה ה-13, זוהי בזיליקה רומית, לשעבר קתולית עד 1544, כאשר היה מעבר לאבנגלים, רפורמים, לותרנים, נוצרים. היסודות נותרו כשהן, אך היו מספר שלבי בנייה על פני דורות רבים. במשך הזמן, תושבי צ'יסנדיה התגוננו מפני אויביהם בכנסייה זו בצ'יסנדיה. הבנייה הראשונה הייתה בסגנון גותי, הנאוס ה... התיכון נותר בסגנון גותי. על הכנסייה התווספו שלושה מגדלי הגנה לכיוון צפון, דרום ומעל המזבח. ממגדלים אלה נהגו לראות ברובים. כנראה שלא הספיקו משום שהתקפות הפולשים המשיכו. תחילה באו המונגולים, לאחר מכן הטטרים, ההונים, ההבסבורגים באו כל אחד בתורו ושדדו את התושבים. בטרנסילבניה, על שטח יחסית קטן, תוכלו למצוא יותר מ-200 כנסיות כנסיות מבוצרות, דירות כנסייה ומבצרים כמה מהן מהוות חלק מהמורשת העולמית של אונסקו? מצטרפות אליהן המון כנסיות עירוניות ומערכות ביצורים עירוניים רבות מהן כלולות בפרויקט שהמוטו שלו הוא בואו לגלות את נשמתה של טרנסילבניה הפרויקט שואף לשחזר ולתחזק את המונומנטים באמצעות קידום טרנסילבניה קארד כרטיס זה מציע הנחות אצל מגוון שותפים וגישה ללא תשלום למבצרים ולאירועים המתקיימים בהם עלותו של הכרטיס היא 55 ליי יורו, וניתן לרכוש אותו באתר טרנסילבניה מקף אמצעי card.ro